אפשר לבנות, כמו לבנים אבל לא בניינים, אבל אפשר לבנות. איתנו אפשר לבנות, איתנו אפשר ללמוד, מילים יפות, מילים ארוכות, מילים מאותיות. אנחנו ביחד, כל האותיות, ויחדיו אפשר ללמוד וליהנות. איתנו ביחד בונים את המילים, ומהם אפשר לטוות סיפורים מעניינים. 22 אנחנו אוהבות מאוד ילדים, ואם אתם פה וכבר נמצאים אז נעים אתכם להכיר. א' וב' ראשונות, ג' וד' שניות, ה' וו' ז' וח' חברות הכי